בהצלחה, תודה רבה לך, פרופסור קמיל פוקס, תודה רבה לך. תודה רבה לך. ממשיכים עכשיו לקראת שבוע הפריימריז בשתי המפלגות הגדולות, מי מהכוכבים של שלי יחימוביץ' יצליח להיכנס לנבחרת, וגם, האם הליכוד הולך לבחור רשימה לבנה? תראו איזה קסם, יש לנו כאן ארבעה אורחים חדשים פתאום, שלמה מעוז וכרמל שאמה מתמודדים בפריימריז של הליכוד ביום ראשון, מיקי רוזנטל, אראל מרגלית מתמודדים בפריימריז של מפלגת העבודה ביום חמישי, אני רוצה להתחיל איתך. ורק שניים הם יהיו בכנסת הבאה, מתוך הארבעה. איך אתה יודע? אני אומר לך. תאחל לכולם להיכנס, אני מאחל לכולם, רק שניים מתוך ארבעה. שלמה מעוז, מה נשמע? טוב. אנחנו כולם מכירים את העמדות הכלכליות שלך, אתה מרבה להתבטא בזה. סתם עניתי לדעת, מה חשבת על המבצע שהסתיים השבוע בעזה? אני חושב שטוב שהסתיים. אני לא חושב שהיו צריכים להיכנס קרקעית. הרי להיכנס תמיד אפשר להיכנס. אני חושב שטוב שהתחשבו בעמדה של ארצות הברית בעיקר. אני פחות מתלהב מהסיפורים של מורסי. מבחינה מדינית דרך אגב, אתה תמיד היית ליכודניק? זאת אומרת, תמיד היית שם? אני לא חושב שאני בצד הימני. לפחות בחודשיים האחרונים. כן, זה משהו אחר. לא הייתי אולי בצד הימני, אבל אם אתה יכול, רוצה לשים אותי במפה, אני אולי בצד השמאלי של הליכוד. כן, טוב. לא משפט שהייתי ממיץ לך להגיד לקראת יום ראשון, אבל מילא גם ככה משהו. אבל אני הרי לא ישנה ממנהגי להגיד מה שאני חושב. יפה, זה טוב. ואגב, גם לא תשנה את מנהגך ותישאר מחוץ לכנסת, זה גם בסדר. לא קרה כלום. לא קרה שום דבר. תראה, בוא, נתניהו הביא אותך לליכוד גם לא בשביל העניינים המדיניים. נכון, לעניינים הכלכליים, לטפל בנושא של יוקר הדיור, וזה מה שאני רוצה לטפל, אם אני... דרך אגב, כלכליים או גם בגלל שיקולים הדתיים מסוימים? כי אנחנו זוכרים שבדיוק כחלון הלך, והוא רוצה לחזק את הפן המזרחי קצת. זה צריכים לשאול אותו, אבל אין לי בעיה בנושא המזרחי, ואני אמרתי לאנשי תקשורת, כל זמן שתגידו ששלי יחימוביץ' היא אשכנזייה, אני רוצה שתגידו שאני עיראקי. אבל אני לא רוצה שתגידו שאני מזרחי, אני כלכלן קודם כל. אם תגיד עליו שהוא איש עסקים אשכנזי והוא איש עסקים, אין לי עם זה בעיה. אבל אני לא רוצה שתגיד לי שאני מזרחי, זה לא פוליטיקלי קורקט. ואמרתי, במבחן את זה, זה לא עובר במדינות מתוקנות. אתה התבטאת נגד המחאה, נכון? המחאה החברתית של קיץ 2011. אני התבטאתי נגד אלה שלא עובדים, אני בעד אלה שעובדים ולא מסתכלים מספיק. אלה שלא עובדים ולא לומדים ולא חוסכים, התבטאתי נגדם. כי אני מנסה, לפחות מבחינת ההתבטאויות הציבוריות, נגיד להשוות בינך לבין כרמל שאמה שיושב לצדך, ואתה לצורך העניין היית הרבה יותר שמאל חברתי, נגיד, ממעוז העמדה השולטת בליכוד. לא, הייתי אומר, שמאל חברתי, רגיש חברתי. אני חשבתי ואמרתי... כן, שמאל זה מילה רגישה. אמרתי המנוע, לא, המנוע של המחאה החברתית, מעבר לקוטג' דלק, שזה היה מאוד נפיץ ופופולרי, או עגלות של תינוקות, זה היה מחירי הדיור. מחירי הדיור מעיקים על הצעירים, מעיקים על משקי הבית, שרוצים לגמור את החודש ולא מצליחים להתחיל את החודש. מחירי הדיור בישראל מטורפים. כן. בקטע הזה של הדיור... אם הליכוד היה עכשיו ארבע שנים בשלטון, אז אני אומר, בקטע הזה של הדיור לא הבאנו תוצאות משמעותיות, עשינו את מרב המאמצים. הרפורמה זה לא רק הדיור. במנהל מקרקעי ישראל, והרפורמה של הוודלים, והרפורמה בתכנון ובנייה, אבל מחירי הדיור עדיין מטורפים, זו חובתנו להמשיך ולנסות להוריד אותם, כי על הדיור... חוץ מהדיור, מיקי רוזנטל, הכל בסדר. המחירים של מוצרי המזון, ממש בסדר, הדלק, מה זה זול פה במדינה? אין קורלציה בין ההכנסה של אדם במדינת ישראל לבין המחירים. יש מפלגות שמוכרות סיסמאות, והם מבטיחים לאזרחים מדינה של הכל כלול, כמו שהיה במועדונים בטורקיה. מספיק שתחיה, יהיה לך הכל, כולם יהיו עשירים. יש דבר כזה, יש בעיות של יוקר מחיה, אבל אסור להבטיח סיסמאות, כי יגיע גם יום אחרי הבחירות. או יום אחרי המבצע, בסיסמאות אתם... לכן, אבל הבעיה, מה שמרכיב, הדיור, זו הוצאה הכי כבדה מתוך ההכנסה המשפחתית, ולכן זו הבעיה הכי כבדה. ברגע שנוריד עשרות אחוזים ממחירי הדיור, וזה אפשרי, לציבור ירווח. לא אכפת, פחות יעניין אותו עוד שקל בקוטג' או פחות של... אני אפריע לכם לעשות את זה עד היום, אני לא הבנתי, הייתם בשלטון. תשמע, קיבלנו מחסור של 100,000 יחידות דיור. גדול שלך בבחירות זה שהצלחת להטמיע בציבור את זה שאתה לא דרוזי. וזה אני כבר... הוספת את השם הכהן במהלך הקדנציה. דבר אחד לזכותך יאמר, למרות שאני מבקר שלך חריף, זה שאתה הולך נגד הדינים. ובעניין הזה באומץ, אני שואל לך באמת... אני לא הולך נגד הדינים, הדינים הולכים נגדי. אני שואל לך עכשיו ברצינות, האם בפריימריז הקרובים בליכוד לא הולכת להיות רשימה שבעצם היא לא קשורה למי שהנהיג את המפלגה, אלא קשורה מאוד לדיל הזה בין קאץ, קאץ לפייגלין, כי לפי מה שאני מבין, בעיקר אם יש גשם, זה מה שיעשה את הבחירות. אם אחוזי ההצבעה נמוכים, הדיל של חיים קאץ ודיל שיעצב את רשימת הליכוד, זה דיל הזוי, זה דיל מונע מאינטרסים זרים, זה דיל שלוקח הסדר. למה נגיד חיים קאץ נגדך? פשוט מאוד, לפני אתה ראיינת אותי גם, אתה שכחת אולי, לפני שנתיים וחצי היה רפורמה של שישינסקי. אני יזמתי את זה בכנסת, אני הובלתי, זה היה בחינה מה יהיה חלקו של הציבור בתגליות הגז והנפט.
רצינו להשוות למה שמקובל בעולם המודרני. היינו ברמות, ברוסיה האזרחים מקבלים יותר מהגז מאשר היה בישראל. זה היה חוק ש... אז לא, חיים כץ מסוגל את החשבון כי הוא... כץ, כן. חיים כץ מחזיק באופן אישי מיליוני שקלים בחברת ישראמקו. חיים כץ הפטרון הפוליטי שלו, זה אחד מבעלי חברת הגז. אז הוא סוגל את החשבון שלו, הוא חזק לשתות, שיש לי זרחת השני, איזה כיף. הוא פעל כלוביסט עבור חברות הגז. ולא סלח לי עד היום שלא הסכמתי להפצרותיו לקבור את הרפורמה הזאת. אוקיי, אני לא רוצה להזיק את כרמל שאמה, בואו נעבור אליכם. אני לא רוצה להזיק את כרמל שאמה, לכן אני לא... אבל יש משהו אחד שמאוד מקומם. השיטות של חיים כץ זה שיטות של מאפיה. זאת אומרת, דילים היו תמיד, אבל לבוא ולהתייצב באופן ציבורי ולהגיד, אנחנו חסל אותו, זה לא היה, זה חדש. ולכן אני חושב שיש פה משהו אבל ש... עובדת כן, רגע, שנייה. אראל מרגלית, קודם כן. כל, מדברים כאן על שיטות, אתה בכלל התרגלת לפוליטיקה? ראינו אותך מנסה להיבחר לרשות המפלגה? אני לפני שנה וחצי, נדב, לפני שנה וחצי נכנסתי, אחרי שברק עזב את המפלגה, חשבתי שזה הזמן. מפלגת העבודה, אני מזכיר לכולכם, הייתה 4 מנדטים בסקרים. ובזכותך היא עכשיו 24. לא, רק שנייה, אני לא באתי בשבועיים האחרונים. שנה וחצי של עבודה, מפלגת העבודה היא תוששה. היא חזרה להיות ממפלגה לא רלוונטית למפלגה רלוונטית עם 20-22 מנדטים בסקרים, והיא שמה את הנושא החברתי במרכז הבמה הישראלית. איך אתה? עכשיו אפילו כרמל שאמה ומעוז, הם פתאום נהפכו לחברתיים, אבל בוא נראה רגע. אני תמיד הייתי חברתי, אבל יש חברתי. בוא נראה את הדבר הבא. אתה חברתי? מדברים על עסקים קטנים, להיות עצמאי היום במדינת ישראל זה להרגיש לגמרי לבד. אבל איך מיליונר כמוך יכול לדבר על עניינים חברתיים? צריך לברך אנשים כמו מרגלית שמצטרפים להעריך את זה, זה באמת מעצבן. בן אדם שיש לו הרבה כסף ובעל הכסף מוותר על הכסף הזה. אבל בסדר, אבל השאלה אם הוא יכול להתחבר לדברים ששלי חיימוביץ' ומיקי רוביץ' מדברים עליהם. שנייה. תפסיקו עם השאלה הפופוליסטית הזאת. אני הייתי קיבוץ נען. אמא שלי הייתה מחנכת. אבא שלי היה מנהל מתנס. גדלתי בנען, בכרמיאל, ודרך אגב קראת לי אשכנזי, אני משפחת טאג'ר ואבולאפיה. אהה, אוקיי, אז אתה בכלל על המשבצת הזאת. ואני אומר מעתיים, זה בדיוק. ועכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. אנחנו פנינו פה ב-20 שנה האחרונות את המעצמה מספר 2 בעולם, בהייטק הישראלי. אף פעם אחת לא הגענו עם הון. תמיד הגענו עם רעיון. השיטה הזאת של נתניהו, היא לא השיטה שלנו. אבל השאלה אם אתה הפנים ששלי יחימוביץ' רוצה להראות לכל המצביעים שלי... אני לא יודע, אני רוצה להראות אותי, אני נראה בעצמי. אני עובד כבר שנה וחצי, אני לא עובד שבועיים ולא 3, ואני עזרתי בדרכי, הצנועה. תן טיפ למעוז, אנחנו... לא, רגע, אני רוצה לשאול משהו לכם, שנייה. אני רוצה שניכם, אני מכיר את שניכם ומעריך את שניכם. עומדת יושב ראש מפלגת העבודה שלכם, ואומרת במשך חודשים, הבעיה הפלסטינית לא מעניינת, עניי עירנו קודמים, הכיבוש לא מעניין, כל הנושאים המדיניים הם שוליים, ופתאום בא המבצע הזה, ומזכיר לישראל ש... אני בכלל אין מושג מה עמדו במדיניות של מיקי רוזנטל. שנייה, אין חשובה מהבעיה הפלסטינית, שנייה, אין חשובה מהבעיה הפלסטינית. ואתם כסיות... ככבשים שותקים, היא אומרת את שלה מנסה למכור, ומכם אני לא שומעת עליו. אנחנו אתמול, אני נתתי, אמרתי ככה, זה לא עמוד השן, אלא איזה מסך השן. מסך השן, כי ב-2009 נתניהו וליברמן עמדו בכנס הצליה. זה לא בסדר, יחימוביץ' רוצה שתהיה לויאלי לנתניהו. מסך השן, כי ב-2009 נתניהו אמר שצריך למגר את החמאס, אסור לדבר איתו, זה תנועה קיצונית, וצריך להיכנס באימא של חברה. מה אתם אומרים? עזוב את זה, נתניהו, חברה אתם אומרים. בשבוע האחרון נתניהו וליברמן המליכו את החמאס. יותר בגלל... אז מה אתה נכנס כאן? רגע, זה תורה. זה גרוע, זה גרוע. זה גרוע. היית נכנס קרקעית? היית נכנס קרקעית? רגע, תן לו. הם עוקפים את הליכוד מימין. זאת מפלגת הפשוט. אני אומר לך, תענה לי, רגע, חצה. אני לא הייתי נכנס קרקעית. הפנליסטים נקראים לסדר. אני לא הייתי נכנס קרקעית. ואני, המטוסים שאנחנו היינו יורים בהם לא היו פוגעים יותר טוב, המטוסים פגעו טוב, אבל אנחנו היינו עושים דבר אחר. אנחנו היינו באים עם אסטרטגיה מדינית ולא היינו... זה בדיוק מה שהיה. לא היינו מבודדים. הייתה הסדרה מגורית. רגע, חנוך, שנייה, מיקי רוזנטל, דבר. תשמע, אם לא יהיה הסדר אגון עם הפלסטינים, לא יהיה גם צדק חברתי. זה מוסר, והמוסר הוא שווה לכולם. נקודה סוף. אבל שלי חימוביץ' חושבת ההפך. גדעון, אין לך מונופול על החוכמה ולא על האמת. אבל שלי חימוביץ' חושבת ההפך. תחכה לתשובות. חכה. נו. זאת אומרת, אנחנו, החבורה שתיבחר, אני לא יודע אם אני אבחר, אני מקווה שאני אבחר. נגיד. אבל אני שומע את האנשים שמתמודדים בפריימריז, שרוב מוחלט
יש הסכמה מוחלטת שהנושא המדיני לא יכול לפגר אחרי הנושא החברתי. מה זה לא יכול לפגר בהרבה אצלכם? אתם לא מדברים על זה בכלל. עם מסיבות של טקטיקה פוליטית כרגע. טקטיקה פוליטית? כן, כדי לקבל מנדטים. אנחנו אומרים על זה, הבנתי. ויצחק רבין אמר את זה ושילם על זה, וזה מנהיג שלנו בחייו. נכון, שיש יד חברתית מדינית. בוא נעבור לליכודניקים. רק רגע, ויש יד שעומדת מול התפיסה האחורה הזאת של נתניהו ליברמן, מדברת על חומה ועל מצור ועל כיבוש, במקום לדבר על... בואו נדבר שנייה עם הליכודניקים. אני חיכיתי בנימוס להשלים את המשפט כי קטעת אותי. אני מאמין שעשרת אלפים עובדי תעשייה אווירית, הם לא ימי בימי סלח שבתי. הם לא בימי סלח שבתי, הם פאר הטכנולוגיה של ישראל, הם יגיעו ויצביעו הצבעה מצפונית ועניינית. עכשיו תמשיך. בהצלחה עם האמונה הזאת, הרגע, בהצבעה מצפונית. השאלה אם אתם תומכים, ממי אתם תומכים, באיזה סחירים אתם תומכים, בסחירים חזקים או בחלשים, באנשי עסקים קטנים או גדולים? אנחנו תומכים. המנהיגה שלכם, במי? אנחנו תומכים ש-250 אלף... במי תומך? אני אגיד לך במה אנחנו לא תומכים. אנחנו לא תומכים בערימת הטייקונים שביבי הביא עלינו. בזה אנחנו לא תומכים. זה אתה שוגל לחלוטין. ולהשאיר את העשירים. ולהשאיר את העשירים. עכשיו יש לי דיבור לשלמה מעוז. תן לי להגיד משפט. אתם אמרתם הון ושלטון. נכון. לא הייתה ממשלה... אתה רוצה לדבר? לא היה מעולם שלטון נגד הון כמו בממשלה האחרונה. שים לב מה שאני אומר לך. החוק, השינות החוק בחוק עידוד השקעות הון פגעה בחברות הגדולות. תגיד, מה יקרה אבל שלמה? רגע, שנייה אחת, תן לי להגיד. ועדת שישינסקי פגעה חזק. זה בירה מאות מיליארדים. חברות הטלפונים, כל הטייקונים נפגעו בארבע שנים האחרונות. אנחנו הלכים ביבי לעשות את זה. מה אתה? רגע, אבל לבנה, אשכנזית, שבעה, זה לא מחוברת לצרות שלה. ולכן אני בא, ואני באתי למשימה אחת. אני איש עסקים, כמוהו, אני איש עסקים. אני בא לשנות, אני מתנדב, רוצה לעזור בנושא של המקרקעין ושל הדיור. אני חושב שהמקרקעין, מנהם כישראל, עושה דברים שלא יעשו. מספסר בקרקע של הדיור. אבל דבר כאן רשימת הליכוד, או קרמל שם, האם אין חשש... אני נראה לך נורווגי? לא, אבל מצבך לא פשוט. מצבך בפריימריז לא פשוט. אוקיי, אני סומך על בוחרי הליכוד. אני גדלתי בשכונת שיקום. אני מחובר עד היום, הייתי חבר מועצת עיר, טיפלתי במצוקות של אנשים. עד היום אני מטפל במצוקות של אנשים. זה לא נכון להגיד שהליכוד לא חברתי. נכון שהליכוד עם משה כחלון היה יותר חברתי. לא הייתה קמה מפלגה של כחלון. אמרתי גם בזמן אמת שלמרות החברות עם כחלון לא הייתי עוזב את הליכוד. מה הבעיה האמיתית במדינת ישראל? אנחנו נגד צמיחה. העבודה היא בעד העסקים. אבל איפה הבעיה? מצד אחד מדינת ישראל היא המדינה הצומחת ביותר במדינות ה-OECD. נכון. ומצד שני יש את התארים הגדולים ביותר. 30% מהאנשים הצפויים להיות בעוני. אנחנו רוצים סדר עדיפות אחר. אנחנו רוצים שהקטר הכלכלי במדינת ישראל יגיע לנגב, יגיע לבאר שבע, יגיע לגליל, ויגיע למגזר הערבי. ובתחת נתניהו העוני נגמר. די, בלי תעמולה. עובדות. רכבת מהירה. אף איך שהנושא המדיני מיד הוא רק... באר שבע היה חשוך 60 שנה. אז יפה, דימונה באר שבע הוציאו אותו עכשיו. אם זה כל כך טוב, אז למה כל כך רע? אין עולם מושלם. למה אנשים... שלמה מעוז,
שאלה זהה לכולם. איזה מקום אתם הולכים להגיע בפריימריז? אתה, יש לך התמודדות בפנים שם, בתוך מחוז דן? אני נמצא במחוז דן, או נבחר או לא, זה בינארי, או 0 או 1. 100%. והאימור? מקווה, לעלות. טוב, לזכותך יאמר שאתה לא מפריח סיסמאות באוויר. לא מפריח, לחלוטין. כרמל שם, אתה בפנים או בחוץ? המספר שלי זה 152, שבגימטריה, רגע, שבגימטריה זה בעזרת השם 1, אבל גם 11 זה בסדר. בעזרת השם 1 שלנו, מיקי רוזנטל, אתה בפנים או בחוץ? אני מעריך שכן, אני מקווה לפחות. אראל? הוא יהיה במקום הכי גבוה מבין הארבעה שנמצאים פה. מי זה הוא? אתה, אראל מרגלית. בעזרת השם. ממך? שלמה מעוז, כרמל שאמה, מיקי רוזנטל, אראל מרגלית. לא היה לי קל איתכם, אבל תודה רבה. 136, שזה 10.